ונזכה לתחיית המתים במהרה בימינו, אמן. אנחנו מתכבדים עתה להזמין את ראש מועצת חכמי התורה, הראשון לציון, הגאון רבי עובדיה יוסף שליטא. כבוד הרב ראש הישיבה שליטא, כבוד הגאון הרב אלישיב שליטא, כבוד האדמו"ר מבית שליטא, רבנים, דיינים, ראשי ישיבות, שרים וחברי כנסת, יראי השם וחושבי שמו, הקהל הקדוש, יוסף השם עליכם ככם, אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דבר לכם. הנביא ישעיה אומר, שמעו אליי, רודפי צדק, מבקשי השם, הביטו אל צור חצבתם ואל מקבת בו נוכרתם, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כאחד כרטיב ואברכהו וארבהו. אברהם אבינו, אברהם העברי נקרא, הוא מעבר אחד וכל העולם מעבר אחר, והיחידי שיכיר את בוראו, אבל לא הסתפק במה שהוא מכיר את בוראו. ויטה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אל העולם. רבותינו במסכת סוטה אומרים, אל תקרא ויקרא, אלא ויקרי. מלמד שיקרי אברהם אבינו את שמו של הקדוש ברוך הוא, בפי כל עובר ושם. אברהם אבינו, מסעת נפשו היה להכניס רחוקים תחת כתפי השכינה. ויטע אשל בבאר שבע, אשל אכילה, שתייה, לוויה, וכל זה כדי להכניס אותם לעשות עמהם החסד הרוחני. ויקריא שם בשם השם אל העולם. אם אברהם אבינו טרח ויגע להכניס עוד נפש ועוד נפש תחת כתפי השכינה, נפש של גויים, את הנפש אשר עשו בחרן. אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים. על אחת כמה וכמה עלינו מוטלת החובה להשתדל עם אחינו ושרינו, אשר לצערנו התרחקו, אולי לא באשמתם, והם כתינוק שנשבע בין הגויים. יש כאלה שאינם יודעים אפילו פסוק שמע ישראל, לצערנו הרב, אשר אבותיהם עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר להכילו המים. עזבו מקור חיים את השם, לחצוב להם בורות נשברים, וילכו אחרי ההבל ויהבלו. ראשי החינוך במדינתנו אינם מודים שהם פשטו את הרגל. עדיין עומדים במרדם, מחפשים כל מיני תירוצים איך שהדרדרו התלמידים שלהם, איך שהלכו לסבים וכל מיני דברים. אבל מי שיודע את האמת, תורתנו הקדושה היא שמדרבנת את האדם. גדולה התורה שנותנת חיים לעושיה. ואנחנו שמחים לראות דברים שלא ראינו ולא חלמנו עליהם לפני 20 שנה או אפילו 10 שנים. בעלי תשובה, ברוך השם, לאט לאט עם ישראל חוזר לצור מחצבתו. גם אלה שלא ידעו תורה, לאט לאט הולכים, הולך וחזק מאוד, מתחזקים בתורה. ישיבות מלאות מבעלי תשובה. ואמרת בלבבך, מי ילבדי את כל אלה? ואני שכולה וגלמודה. והנה, ברוך השם, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עוקר ילידים מן הארץ, והנה הקומוניסטים פושטים כבר גם כן את הרגל, ואחינו בשרנו ברוך השם עולים מרוסיה, כולם נקבצו באו לך,
כמה מוטלת עלינו חובה לקרב אותם מסור מחצרתם. הרי במשך 70 שנה לא קראו ולא שנו ולא למדו ולא ידעו כלום. האם רק המצווה שנביא אותם לארץ? או שנחנך אותם בחינוך הרוחני? קליטה רוחנית זה שצריך לנו. עכשיו צריכים כל אחד אחד להתמסר, כי כל אחד זה עולם מלא. לקרב אותם לסור מחצרתם. זה שאומר לנו הנביא, שמעו אליי רודפי צדק ובקשי השם. תראו את אברהם, היה מועט במועט. הוא יחיד שמכיר את בוראו. ואחד קראתיו, ואברכהו וארבהו. גם אתם אל תתייאשו. אולי אתם עכשיו מועט. אתם מיעוט. אבל המועט הזה קטון יהיה לאלף, והצעיר וגוי עצום. תהילות אלה תברך, התורה הולכת ומתחזקת. התורה חוזרת על הסמיה שלה. צריכים כולנו, בכל כוחותינו, לקיים מאמר חז"ל, והם תוקו לרגליך. אלו תלמידי חכמים שמחטטים רגליהם מעיר לעיר, מדינה למדינה, להביא את דבר השם. כי ברוך השם מתקיים בנו בימים האלה, עינינו הרואות. מה שאמר הנביא עמוס, הנה ימים באים נאום השם, והשלחתי רעב בארץ. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. בחודש אלול שעבר היינו במקומות שהאבטלה נוראה. אנשים שבאמת רעבים ללחם, אנשים שבאמת צמאים למים. ואף על פי כן באו בהמוניהם כדי לשמוע את דברי תורה, לשמוע את דברי התעוררות לתשובה. לא רעב ללחם משמע שיש באמת רעב ללחם, אבל הוא עוזב את הרעב הזה. כולם באים, כולם נקבצו באו לך, כולם יחדים שמו של הקדוש ברוך הוא. ותוכם היו אנשים, אולי באו בלי כיפה, אבל ידעו מה התועדת, מה המטרה של ההתעוררות הזאת, לשוב בתשובה. וכולם באו ושמעו. ולבסוף, כשאמרנו קבלת מלכות שמיים, גם אלה שהיו בלי כיפה שמו את ידיהם על הראש, ואמרו בדמעות שליש, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. יחדו שמו של הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בעיניים זולגות דמעות. עדיין הניצוץ הקדוש לא עומד בתוכם. מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונהרות לא ישטפוה. אם יתן איש את כל הום ביתו באהבה, בוא זבוזו לו. אהבה שאוהבים את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, זה, האהבה הזאת אינה תלויה בדבר. ועם ישראל ועמך כולם צדיקים ועולם ישו ארץ. חובתנו רק להביא את דבר השם עליהם. כמו שאמרו במסכת ערובין, רוכבי אתונות צחורות, יושבי על מדים, והולכי על דרך, שיחו. אומרת הגמרא, אלו יושבי על מדים, יש להם תפקיד חשוב מאוד. דיין שדן דין אמת לאמתו, הוא שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. ואומר אף על פי כן, רוכבי אתונות צחורות, אלה שרוכבים ומסוסחים ממקום למקום. והולכי על דרך שיחו אלו תלמידי חכמים ששיחתם צריכה תלמוד. גם אלה שכבר הם גדולי תורה, ילמדו מרבחיה, שהיה מחטט רגליו ומלמד ממקום למקום, ושביח אותו רבנו הקדוש כמה גדולים מעשי חייה. כל אחד יהיה לו ניצוץ מרבחיה, ממעשיו של רבחיה. והדור זקוק לכך, והדור ראוי לכך, כי יש אוזן קשה לי. ברוך השם, כתוב שמה, אשרי המדבר על אוזן שומעת. מה זה על אוזן שומעת? אוזניים שומעות. אפילו אם אתה מדבר עם אלף איש, אבל יש אוזן אחת שהיא מקשיבה לך, כדאי לך כל הטרחה. אומרים שרבי ישראל סלנט פעם הלך לדבר במקהלות. בזמנו לא היה רמקול. היה צריך יישאר משהו. וזהו רבותיי, ברוך השם היום יש יותר ממשהו. כל אחד ואחד עליו חלש יאמר גיבור עלי. להשתדל בכל כוחותינו ללכת להגדיל את התורה ולהדירה. תנועת ש"ס דגל התורה. שתי התנועות האלה אשר נעשית בעצתו ובסיועו הנמרץ של מרן ראש הישיבה.
תהילות לאל יתברך, אשר שלח לנו עזרתו מקודש, את מדברנא דעמתא, דעמתא, שהוא המנהיג, הוא המוציא והוא המביא, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם. בעזרת השם, אנחנו תמיד נלך יד ביד, חלילה להיות פירוד בינינו. אנו תפילה שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב, בשנותיו בנעימים, בבריאות גופה ונאורה מעליא, וימים על ימי מלך תוסיף שנותיו כמו דור ודור. אני חוזר רבותיי, למה שאמרתי. החלש יאמר גיבור אני. כינוס הצדיקים הנאה להם והנאה לעולם. כל אחד ואחד שומע, מבין, מה התפקיד שמוטל עלינו. בפרט לעתות כאלה, לעתות בצרה כאלה גם כן, נמצאים אנחנו בצרה, במצוקה, כי המנהיגים מתגוששים ביניהם. והקדוש ברוך הוא יעזור לנו ויתקן אותנו בעצה טובה מלפניו, כדי שנלך בדרך הנכונה והישרה, הטובה בעיני השם והאדם, ובעצתו של מרן ראש השיבה בעזרת השם. אסיים במדרש חז"ל במחילתא על הפסוק מי כמוך באלים השם מי כמוך נדר בקודש נראה תהילות עושה פלא. אומר המחילתא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה לבנים מה שלא עשיתי לאבות, שנאמר נגד כל עמך יעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. וכן הוא אומר, כי מצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. לכאורה, הפסוק אומר, כי מצאתך הראינו נפלאות, נשמע אותו דבר. אבל לא, רבותינו אומרים, הראה לבנים מה שלא ראיתי לעבוד. הדברים האלה יקונו על ניסן, חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, בניסן נגאל ובניסן עתידים להיגאל. אבל רבותינו יצא להם הדבר, הפסוק קורא את זה פלא. נגד אבותיו עשה פלא. כל דבר של פלא, בתחילתו זה פלא. אחרי ימים אחדים או חודשים, כבר זה לא פלא. רגל נעשה טבע. תמיד זה ככה. ונוהג שבעולם, לפני 100 שנה אומרים, כשיצא הפטנט של טלפון, ואחד פוגש את חברו, אומר לו, שמעת איזה פלא יש בעולם? איזה פטנט? מישהו מחייג כמה ספרות, יכול לדבר עם חברו בלונדון. מה אתה מקשקש? איך יתכן דבר כזה? הכל שלי יש לאותו עד לונדון? מה אתה מדבר? אתה לא מאמין? בוא תבחון, בוא תעשה. הוא הולך מחייק כמה זמן? הקולך זה בני דוד, או שמח, איזה פלא. מה רבו מעשיך השם? כל אחד הולך מספר לחברו, שמעת איזה פלא? היום כבר זה לא פלא. היום אחד מחייק ללונדון, וזה לא יוצא, זה מקולקל, טלפון מקולקל, צריך להביא טכנאי, לתקן אותו. למה? ארגן נעשה טבע, זה כבר לא פלא. הקדוש ברוך הוא עשה פלאות לעם ישראל. עשה את כל אותם הנסים שראו ביד ישראל את היד הגדולה, אשר עשה השם במצרים, ויראו העם את השם, ויאמינו באשר משה עמדו. אם נעשה הקדוש ברוך הוא מהדורה שנייה של אותם הנסים והנפלאות, מה זה פלא? אפילו תינוקות של בית רבן יודעים מה שעשה כשהוא למצרים, דם, צפרדע וכו' וכו', אז מה כמה שמענן, איזה חידוש יש בזה? לכן, כביכול הקדוש ברוך הוא ממציא פלאים כאלה שאף אחד לא חלם עליהם. כמו שאמר, נגד כל עמך יעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. אנחנו תפילה לקדוש ברוך הוא, שערי עלינו רוח קודשו במהרה, וישלח לנו את משיח צדקנו, ויקיים לנו את הפסוק, כמי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, ישועות ונחמות, במהרה בימינו, אמן ואמן.